אחי, איפה אתה בסילבסטר? מי זה סילבסטר? אנחנו חוגגים נובי גוד. ביי. נובי גוד? מה הרבנים חושבים שאני עושה? מה הצבא חושב שאני עושה? דווי דווי! קשה באימונים, קל בקרב. מה המשטרה חושבת שאני עושה? מים בטעמים? מה מים? אתה כולך שיקור. זה מים בטעם וודקה. ומה אני באמת עושה בנובי גוד? רוצים לדעת מה באמת קורה בנובי גוד? כן, כן, כן. זה הסיפור שלנו. נובי גוד בכלל לא קשור לדת, והמסיבה שלנו הייתה בלתי נשכחת. אתם פשוט לא יודעים כמה התאמצנו, כמה השתדלנו, כדי שהיא תצליח. אבא, אמא, חזרנו! תסתכלו! מה זה? זה יולקה! יולקה, עץ קשור, עץ ממשפחת מקטעינים, מקושט במיוחד לנובי גוד. זה פאפאיה, זה לא עץ אשור, קורא את זה מכאן, מיד. אורציק, טעות שלי, זה מתוך הרגל. אני יולקה. אי, מלדה, לא קרה לכם, מה זה אדם פרס? אוי, בזמיר. טוב, בסדר. תקשיבו טוב, אני ואימא נוסעים עכשיו לרסטוף-נדנו, לאסוף את הסבתא זינאידה. מה? למה? יאללה, ממש רחוק. נובי גוד זה חג משפחתי. חשוב שכל המשפחה תהיה ביחד. כן, זה נכון. אבא צדק. אז יו הדודס, אתם נשארים 3 ימים בבית לבד. שניצלים במקרר. מרק? על הגס. כסף, בנעל בית ועוד משהו. מה? שכחתי. מפתח מתחת לשטיחון בכניסה. נו, אימא, נו. והכי חשוב, אל תעשו שטויות. Okay.
supporting her. Supporting her. חדשה, משפחות, יצאות לתייר בעיר, שמגושטת בשל, פרות צבעוניים, זיקוקים בכל המקום, יש ריח של מבטיחים וקלימנטים. טוב, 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 חבר'ה, בואו לישון, בבקשה. לילה טוב, פפאיוש. לילה טוב, פפאיוש. Ну, мата, лёру, эзи, дуби! Ну?
На кніг! На хім салату не б'є! Салат олів'є, перусит, салат олів'є. У салат русі ашер ядо або олям, ашмо табаха церпаці лусьян олів'є, ша я ашев би меседе термітаж, ша би Москва. Ммм, таим. Верга, таким селедка под шубой. Селедка под шубой, перусит, селедка под шубой. Салат, шхафот, мафурсам, шебе псіздо. Дах, харінг, малюх, веселек, таїм, маот. Ей, ти полагав, Шру, хем хозрім от камашоот. За нас до однокі шати та діра. Мазе. Зорі шимати матарот шарім і ширилану. Ірі, а урім шилану, дуя фалім на титлану стану но. Ям хай бім на титлану месімот. Вау! Колька херби, месімот. А на плюці хіма зрала. Мазе ейфуані, ад бабачу лаву, а вальмі ад. Ані сні, курочка. Боже, да. Снегурочка, їдмут мага дотрус йод. Бекірса модерні, хінах дашіль Дід Мороз. Дід Мороз, саба кор, іш закен, лавуш байдом, ше мехалек матанот ба Новий год. Торші бац, Снігурочка, єш тану мале-мале-мале-мале-мале месімон. Аз бона се атам би яхат, а кагалі азор лану? Кен? Аз бонат хі,
אני צריך 9 מתנדבים מהקהל. אז אני צריך 3 מתנדבים משכבה צעירה, אחד מכיתה ז', אחד מכיתה ח' ואחד מכיתה ט'. גם אני צריך 3 מתנדבים משכבה בוגרת, אחד מי', מי"א ומי"ב. מחכים לכם. אני צריך 3 מתנדבים מצוות, אחד מהם הבית, אחד מצוות צעיר ואחד מהמדריכים. עמוד בית, איפה אתם? אז ככה, מישהו מזיק 2 סלים לבנים מגושקים. שכבה צעירה מתחרה מול שכבה בוגרת. כל קבוצה מקבלת 9 כדורי שלג. כל אחד מהמתמודדים מקבל 3 כדורי שלג. כל אחד בתורו לוקח כדור מהערמה שלו וזורק לסל. אסור להחזיק את כדור יותר מ3 שניות שלא יקפאו הידיים. הקבוצה המנצחת היא זו שמכניסה יותר כדורים לסל. עכשיו משימה שנייה. אני מבקש מכולם לקום. סטייל פשנס. עכשיו אנחנו נשחק את משחק המאמין או לא מאמין. אני עומד לשאול אתכם שאלות על נובי גוד. מי שמסכים עם המשפט הבא, שישאר לעמוד. מי שלא מסכים איתה, שיסתובב עם הפנים לצד השני. מי שלא ענה נכון צריך להתיישב, ותדעו שאני בודק מי מתיישב באמת ומי מרמה. אז שאלת ניסיון, בנובי גוד בא אלינו דד מורוז. אמת. קצת לפני נובי גוד הנשיא מברך את העם ומאחל שנה טובה, חג שמח ובהצלחה. אמת. נובי גוד הוא חג דתי. התרגום של נובי גוד לאנגלית הוא קריסמס. האם אנחנו חוגגים את נובי גוד הישן? כן! יקטרינה השנייה המציאה את חג הנובי גוד. וזה שקר. אנחנו חוגגים את נובי גוד לפי לוח השנה הגריגוריאני. אנחנו חוגגים את נובי גוד
כבר לפני 3,000 לפי הספירה, לפני הספירה. וזה אמת. ואישה של דד מרוז קוראים סניגורצ'קה. זה שקר, כן. אנשים שחוזרים את נובי גוד שומעים את יוקה בבית שלהם עד פברואר. כן, זה נכון. נובי גוד מתרחש ב-31 בדצמבר ב-12 בלילה. מת. משנת 1975, כל שנה, ב-31 בדצמבר, מקרינים בטלוויזיה ברוסית אותו סרט. בנובי גוד תולים מעל האף גרביים צבעוניות כקישוט. זה שקר. Спасибо לכולם. ומשימה האחרונה. אז ככה, יש לי אתגר בשבילכם. אני בטוח שלא תצליחו לחזור אחריי במשפטים הבאים. אתם מסכימים לאתגר? כן! אז ככה, היום יום נהדר. יום נהדר. כולנו נהנים עכשיו. כולנו נהנים עכשיו. הנה, הנה, אתם טעיתם. ואני ניצחתי, אתם יודעים למה? כי המשפט האחרון שלי היה הנה הנה טעיתם ולא חזרתם אחריי. אז תודה לכם שעזרתם לנו לסיים את כל המשימות שהערים השאירו לנו. שכחתי לגמרי, דד מרוז, מתנות. סליחה, אני חייבת לרוץ. תודה לך, סיבור הישר. כולם עוד מעט חוזרים, ואנחנו עדיין לא קישטנו את הדירה. באמת, שכחנו. כן, חשבנו על זה הרבה, והגענו למסקנה שאנחנו מעניינים לחגוג את החג הזה איתכם ביחד. אתם זקוקים לעזרה שלנו, בטח. בטח, בטח. שכחנו דבר מאוד מאוד חשוב שעושים בדרך כלל בנובי גוד, וזה לארח אחד את השני לשנה חדשה. אני רוצה לאחל לכם שנה חדשה נפלאה, שהשנה תגשימו את כל המשאלות שלכם, תצליחו ותיהנו מהחיים. יש לכם הזדמנות מצוינת להסתכל על השנה שעברתם ולהחליט מה אתם רוצים לקחת אתכם לשנה הבאה ומה אתם מעדיפים להשאיר מאחור. שיהיה לכולם נובי גוד שמח, או ברוסית с Новым годом. אז מה? ננבא קצת על נובי גוד? מה אני רציתי לאחל לכם? נו, קצת אושר, קצת בריאות. נו, אתם יודעים כמו שאימא שלי אומרת, קצת מהכל. תגיגו את החג הזה עם כל היפיפות והמגניבים, בקיצור עם כל החברים הטובים. С Новым годом, נשים! טוב, עוד מעט 12 בלילה, בואו לאכול.
ערב טוב, ערב טוב, ערב טוב. אני הדד מרוז, זאת סניגורשקה, וזאת קבוצת הגרבים שכל כך השקיע היום. אני וכולנו רוצים לאחל לכם שנה של הצלחות, שנה של הגשמות, שנה של חום ביתי ומשפחתי. ואתם יודעים מה? אנחנו מאוד היינו רוצים שהחג הזה יהיה חג מגבש בחברה הישראלית, שהוא חג מאחד ומגוון אותה. אז סנובן גודם, סנובן גודם. זאת הייתה שנה לא פשוטה הזאת, אבל התגברנו על הקשיים, ואני בטוח ששנה הבאה תהיה שנה של הישגים והצלחות. אני כנשיא רוצה להגיד לכם המון מזל טוב וחג נובי בוצן. אני יודע שלכולם חוגגים אותו. אני גם לא אומר שחייבים לקרוא אותו, אבל אנחנו יכולים לנצל את ההזדמנות הזאת להיות עם המשפחה או עם החברים. לאכול אוכל טעים ולהתחיל את השנה ברגל ימין. אני מאחל לכם הרבה הצלחה, שמחה, אהבה, אושר ובריאות. אני מקווה שבשנה החדשה אתם תקבלו את כל מה שאתם רוצים. אני מאחל לכם הרבה אתגרים חדשים ומעניינים, וכמובן להגשים את כל החלומות שעוד לא התגשמו. С Новым годом, дорогие граждане! Это Новый год! Ла-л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 а-
Все будет хорошо, все будет хорошо.